שלום לכם מאזינות ומאזינים. אני מאוד שמח בעונה זו של השנה בין חגי תשרי לארח כאן את הפזמונאי והמשורר דודו ברק. שלום דודו. שלום שלום קובי. ברוך בואך אלינו, אני מאוד שמח לארח אותך כאן. אני שמח להיות כאן. ואוסף השירים והפזמונים שלך הוא גדול מלוא התנה. אנחנו אבל כדי להיכנס לאווירה לילדותך, להתחלה, מיד ניגש לאחד השירים הנוגעים ללב שחיברת ושרה שושנה דמרי. אור נדלק בבית הכרם, נר זורח בניות, בגונן הילה זוהרת ועיניי אל תלפיות, בקוממיות בוקע שיר מקשת החלון, מגילו מזמור נובע אל אוקיינוס הלילות. שובי שובי בת ירושלים אל ביתי, אל יום קודשי הריבון, של שבת הגיח שעת על מאה שערים, איש מבית לוי הופיע שב מדרך נסרים, כהנים עברו בחושך בבואם מעיר גנים, עם אפוד זהב וחושן רימונים ופעמונים. שובי שובי בת ירושלים אל ביתי, אל יום קודשי הריבון, גם על עלייך ועליי ועל נפשי. אל רמת רחל יגיעו מלאכים ושנענים, את ימין משה ירגיעו משכנות שעננים, מי שהוא מרבד יניח על עין כרם הרדומה, ושלווה גדולה יבטיח לרחביה ורוממה. שובי שובי בת ירושלים אל ביתי, אל יום קודשי הריבון, דודו ברק, שובי בת ירושלים, הלחן של נחום מימן והשירה הנפלאה של שושנה דמרי. איך היה המפגש עם שושנה דמרי? את שושנה דמרי הכרתי כשהייתי חייל בגלי צהל. היא הגיעה מארצות הברית, היא הייתה אז בראשית שנות ה-40 לחייה. יפהפייה נדירה, פשוט אבן ענבר, משהו קסום. היא גם הגיעה אשת העולם הגדול בימים הקטנים שלנו עוד תרם מלחמת ששת הימים, עם איזה כובע רחב תיתורת ולחיים סמוקות. והיא באה, ואני זוכר, היא נשאה איתה שני תקליטים, תקליטי ויניל, שהיא הוציאה בארצות הברית. אני, בטיפשותי, הסתכלתי על העטיפה, ובאחת העטיפות היא נראית נפלאה, וביקשתי בדחילו אורחימו לקבל את התקליט, והיא שמחה לתת לי,
אבל את התקליט קלניות שהיא הוציאה שם בגרסה של ארצות הברית, ביקש יורם יוגב, הקריין. והוא זכה בתקליט הנפלא. לימים השגתי את התקליט הזה בהוצאה שיצאה בארץ, וכשהוצאתי את אוסף השירים שלה יחד עם גלעד בן שח, התקליט היחיד שלא היה בו סריטה אחת לא הייתה בו, היה של דודו ברק. ואכן השתמשנו בו והעברנו אותו לאוסף הגדול, כי כבר לא היו לנו סרטונים, סרטים וכו'. אז שם פגשתי אותה לראשונה, אני זוכר שהיה לי כבר אוטו, כחייל, אבא קנה לי אוטו קטן, והצעתי לה להסיע אותה הביתה. היא שאלה אם אני אעלה לשתות קפה עם הל, the hell with it, לא עליתי. אבל נשארנו ידידי נפש. כן. וכשהצעת לה את שובי בת ירושלים? שובי בת ירושלים היא אמרה לי, אם השיר אכן ימצא חן בעיניי, אני אשיר אותו. לכן הוא נשא חן בעיניה, השיר הזה נכתב באמת בהנף קולמוס, והולחן ברבע שעה. ואני זוכר, נחצ'י יורד במדרגות עם טלפון ביד, ואומר לי, דודו, תקשיב, ושר לי, ואני שומע ברקע את הפסנתר, והנה, יצאנו לדרך. דודו ברק, הפזמונאי והמשורר. דודו, אתה ילד ירושלים, אז אין תמה בכך שאתה עובר את כל השכונות במעוף הציפור, ובכל אחת שם את הדגש של מה שמביע אותה בעצם מפסוקים בתנך. מאיפה הקרבה הזאת אל המקורות ואל הפסוקים? לא גדלת בבית דתי. לא, אבל אמי בת חסידים מובהקת, היא באה מחסידי שינבה, זה ערוץ קטן של חסידים שחיו על יד העיר ויינצוט, שם נולד סבא שלי בפולין, והיא עצמה נולדה בפשמישל, עיר גדולה ויפה, באמת יפה להפליא, ועד כמה שהיא כאילו חזרה בשאלה, היא בעצם הייתה אדם מאמין מאוד, תמיד אמרה, בוז'ה מויזווטה, אלוהים זהבי, כן, או זהב האל, או ריבונו של עולם. והיא האמינה מאוד, וזה השתרש, אתה יודע, זה נכנס עמוק, טבע מטבעות לשון. אמא שלי הייתה אשת ספר, קרא בארבעה שפות, למרות שהיא הייתה כבוד בת מלך פנימה כשהייתה ילדה, והמורים הפרטיים היו באים הביתה. היא לא למדה בבית ספר. אבא היה כבר מבית אחר, אנשים משכילים מאוד, למרות שהוא בא מהעיירה קטנטונת, והיא תמיד הייתה אומרת לו, אוי, אתה באת מתוך ובתוכס, מאיזה מקום נידח. והיא מהעיר הגדולה, כן, הפולניה החסודה. מתי בעצם התחלת להבחין בציפור ובפרפר, ולתאר אותם בשירים. אני חושב משחר ילדותי. אני בכלל הייתי עצן למרחקים קצרים. אני משורר כנראה מיום הולדתי. אני לא, בראשית ילדותי לא זוכר שקראתי ספרי פרוזה. רק מאוחר יותר, בגיל 14-15, ואחר כך כמובן בחוג לספרות, כבר נכנסתי בשבונג. אבל שירה עניינה אותי מראשית. כלומר, כשפגשתי את השירים הראשונים של לוין קיפניס, מרים ילן שטקליס, לאה גולדברג כמובן, רפאל ספורטה ואחרים, השירה דיברה אליי מלכתחילה, והלשון הגבוהה של המקרא. ברגע שהגעתי למקרא, לפרקים הראשונים, ולמדתי אז אצל שלומית דקל, מורתי הדגולה, שכיבדה אותי בנוכחותה בקבלת פרס נשיא אוניברסיטת בר אילן. כן, היא הגיעה פלמחניקית שהידע שלה הוא עצום. והיא השקיעה השקעה טובה בנו, בתלמידים. אני חושב שרובנו יצאנו עם לשון מאוד גבוהה. וכן. דודו, בית כמו שאתה מתאר, בוודאי רצו שדודו הילד יגדל ויהיה איזה עורך דין, מהנדס, רופא לכל הפחות. תתפלא קובי, מעולם לא שמעתי את זה. הלוואי שהיו אומרים לי כך. להפך, אמא תמיד אמרה, העיקר תביא שש ותעבור. כי היא ידעה שיש לה איזה ילד פרפרים ופרחים, כמו שאתה דיברת על הנושא הזה. תראה, אני זוכר את עצמי ילד קטן יושב על תלולית אפר ברחוב עזה 23 בירושלים, בחלק האחורי של הבית, מסתכל על פרפרים. לא ידעתי שזה לבנין הקרוב והוא זנב הסנונית, והפרח הזה הוא לוף והשני הוא זמזומית. את הדברים האלה למדתי מאוחר יותר בגן הילדים. היו לי ארבע גננות לאורך ארבע שנות הגן, שפשוט הטביעו בנו את היופי של ארץ ישראל. היינו הולכים לסדות ונדליר, אז שדות פרוסים מאופק אל אופק, וכל פרח ופרח למדנו
על בוריו, מיהו פרח עם בצל שאין לקטוף אותו, פרחים שמורים, בני היורה, מי ידע מה זה בני היורה, או ציפורני חתול, או ירוקת החמור, כל אחד בתקופתו, בעונתו. אתה, דודו, נולדת עם המדינה אל המדינה. חד משמעית, אני לוקח לעצמי את הכתר של הפזמונאי הראשון של תשח. נולדתי בחפבב בשבט תשנחת, חודשיים לפני המדינה. ואני אמרתי איזה משפט פעם שאני גם רואה את עצמי כפזמונאי האחרון לשירת הרבים. אבל כן, אני באמת חושב שאני שייך לאיזה ארץ ישראל אחרת. קצת שונה, ארכאית במידת מה, למרות שאני יכול לכתוב היום בלשון היומיום, הלשון ה... אני לא בטוח שתוותר כל כך על הלשון הנפלאה שלך. אני פשוט שם. זאת הלשון. ומתי זה בעצם התחיל? אני חושב שמאז ומעולם אני דיברתי קצת גבוה, ותדע לך שזה היה לי גם לרועץ. כמו שיש אנשים יפים, למשל, זמרים יפים, שלא אחת מקנאים בהם, ביופיים, וזה פוגם בהם. אני לא רוצה לציין שמות, אבל יש לנו זמרת אחת שהיא יפהפייה עד עצם היום הזה, מדהימה, ולא אחת דרכה הייתה קשה מאוד בשדה הזמר. אני חושב שבעניין הלשון הזאת, אנשים לא ידעו איך להתנהג אליי. אתה יודע, אהוד מנור ערך את התוכנית האחרונה בחייו, שלושה שבועות לפני לכתו מאיתנו, בצער נוראי, הוא עשה לי ערב בתיאטרון חולון, ועל הבמה הוא אמר, אתה יודע דודו, עכשיו אני מאמין לך. כשאני שומע אותך עכשיו מדבר, אני מאמין גם לשירים שלך. אני לא ידעתי שאתה מדבר בלשון הזאת בשפת היומיום. והאמת היא, קובי, נשבע לך, אני לא שם לב, כי אני הרבה פעמים טועה בדיוק של קמץ ושווה ואו ואה. אני לא מדייק בדיבור היומיומי, אני לא רואה מה אלדר. אבל השפה, הלשון, היא מאוד מאוד חשובה בעיניי. אתה הגעת בלגלי צהל. אני קודם כל הייתי בכל ישראל אצלכם, בין ילד בן 8, לאולפן הילדים. נכון, לאולפן הילדים, לא של אלף הריבול, של אסתר סופר. כל ישראל לנוער, פינת הילד, והיו רבע שעה הייתה של ילדים ששרים שירים, מלמדים שירי זמר של ארץ ישראל, והיה לי כיף, היה לי כיף גדול במקלה הזאת. אסתר סופר גם לימדה אותי מה זה רדיו. דרכה למדתי קצת לקריין, אני לא הייתי קריין טוב בגלי צהל, ממש לא, זה לא היה קובי ברקאי ולא מלאכי חזקיה ולא אחרים שיסלחו לי, אבל ניסיתי וראיתי שלא טוב ורצו להחזיר אותי לשריון, ואני אמרתי, אני יוצא מכאן אחרי שהייתי בשריון, אני יוצא מכאן רק על אלונקה, ואז הצעתי לקצינת הניהול לפתוח איזה ערוץ של אורחי תוכניות מוסיקליות, כלומר, שיהיה תקן לאדם כזה. רצנו לקצין חינוך ראשי, ותוך זמן קצר, אכן הייתי האורך הראשון בסדר הכרונולוגי, אני מתכוון, של שירי... אורך מוסיקלי, כן, כן. דודו, ברק, פתחתי את התוכנית בכך שאנחנו נפגשים במועד חגי תשרי, ו... אנחנו הולכים לשמוע שיר שלך שנקרא חגי תשרי. מתי יצרת את השירים הללו שהם שירי החגים? שירת חגים אני כותב כל שנות חיי. לצד שירת הקודש יש שירת חול וכו'. שירי החגים כמובן הם חטיבה בפני עצמה. אני חושב שאין חג שלא כתבתי עליו. החגים האחרונים שכתבתי עליהם, כלומר חגי המדינה, כתבתי בהיותי בין 60, אולי אפילו קודם לכן, יחד עם המלחין הנפלא טוני הלפמן, שלצערי כבר לא איתנו, והוא גילה אותי ואני גיליתי אותו, כלומר אנחנו חשפנו אחד את השני, ולא ידעתי שזה אוצר בלום של יוצר נפלא בזכות עצמו, והרגשתי שאני עולה לבית המקדש. כל פעם שבאתי אליו הביתה יצרנו שיר, ושיר אחר שיר היה יפה תואר מבחינת המוסיקה שהוא קשר לטקסטים, ופנינו לזמרת רונית אופיר, שהיא זמרת נפלאה, מעודנת מאוד, והיא אכן קשרה לשירים את קולה היפה, וכן, זאת מזכרת גדולה מאוד בשבילי, בשבילו. בוא נשמע. חגי תשרי. מופיעים
תשרה מעל ענן לבן נר הנשמה וכל נדרי הדבש והתפוח תקיעת רואה שלושה שברים בתוך שופר קטן ודף הלוח הניסה ברוח ראש וראשון ראש השנה בניחוחות תינוק בכנף דלית לבן בנה חובק עצמה נינוח ואחריו יום כיפורים דומע ועמוק נועלת שעריו בכל הכוח חגי תשרי, חגי תשרי הכל לפני חגי תשרי, חגי תשרי מול יום הדין וכל חולי יגיעו שפיזים אל הסוכה הצבעונית סוכת דוד המלך עם אתרוגים וערבות לולב והדסים שאין מופלא מניחוחם של אלה אחרונה בהדרה תקיף את כל העיר שמחה גדולה, שמחת תורה שמחת אפלה ופלה והקפות מרחפות תשוב לכאן בשיר וריקוד סובב את כל הפלך חגי תשרי, חגי תשרי הכל לפני חגי תשרי, חגי תשרי מול יום הדין וכל חולי דודו ברק, בכל זאת, היום כשאתה הולך בסמטאות השוק, ברחובות, חגי תשרי מריחים ונראים אחרת ממה שהם היו, נכון? בירושלים הקטנה שלך. כל ירושלים נראית אחרת, לטוב ולרע, ובמידה מסוימת, מצד אחד עצוב לי, מצד שני, אני נאחז בעיר הזאת כמו בקרנות המזבח. תראה, אני יושב באיזה קפה בשנים האחרונות, בסדרות הרצל, ועוברת הרכבת, ואני מרגיש שאני באמסטרדם, או פריז. זה נכון, עכשיו, גם מי שיושב ביפו מרגיש ככה. לא, גם בית הקפה הוא פריזאי לכל דבר, קרואסונים מריחים כמו בפירנצה או פריז, וזה נפלא. כך שהנה, מצד אחד ירושלים גדלה לנגד עיניי, שמע, אני גדלתי עם העיר הזאת, צמחתי עקב בצד אגודל, העיר ואני ביחד. כשהייתי ילדון קטן, להגיע לאוניברסיטה, זה היה בדרכי חול. לא היה לך כביש. ברופין, אני זוכר, זה היה כביש צר קטן, ואבא וקטרי אחי, זכרו לברכה, שעזב אותי לפני חצי שנה, ואנוכי, היינו נוסעים בו אופניים, ירדנו את מורד רופין, בדרכנו לאי שם, ואני רוצה להגיד לך, ירושלים הייתה קטנטונת, לא היה למשל את אזור רסקו, הכל היה פרוץ, והיו שדות עשבים לנצח. באמת, מקסים מאופק אל אופק, ואני מתגעגע גם לתחושה של חיבוק שבין הדתיים לחילוניים. גרתי בשכונת רחביה, ראית את הדתיים יוצאים בשבת, לבושים בהדר, שקטים, מהלכים מעדנות, אתה יודע, עם התינוקות בעגלה, אנשים עם השביסים האלה, הקשורים מלפנים, והגברים ההדורים, באמת היה זה ניחוח אחר. תראה, גם היום השבת היא נהדרת. כשהיא נכנסת לירושלים, זה המקום היחיד בעולם שיש בו שבת וחג שאין כמותם בעולם. דודו,
אותה ירושלים של אז. אגב, מתי נפתחת לעולם בפעם הראשונה? מתי יצאת פעם ראשונה מן הארץ לראות גם את ניחוחות העולם? צריך להגיד שאחרי השירות הצבאי שלך בגלי צהל, הגעת לכל ישראל ועבדת כאן כל השנים. לא, אז קודם לכן באמת נסעתי לניו יורק ללמוד טלוויזיה. תראה, אני זוכר, כן, זה היה אז, נכון, אבל זאת לא הייתה פעם ראשונה. כן, אוקיי. כן, כן, זו הייתה הפעם הראשונה שיצאתי לעולם. הייתי בחורצ'יק בן 21, וזאת הייתה הטירונות שלי בעצם, כי הטירונות בשריון היא הייתה חפיפניקית, ידעו שאני עובר לגלי צהל, זאת לא... פה הייתה לי טירונות, התחלתי לעבוד במקומות שונים, והרגשתי מה זו דלות, מה זה עוני של סטודנט, למדתי טלוויזיה. הגעתי מהר מאוד למסקנה שאני לא איש של טייק 1 וטייק 2, אני בקושי בחיים מסתדר עם טייק 1 שלי בבית, אז לא, לא. אבל זאת הייתה שנה נהדרת, זה גם היה 69-70, דור הפרחים... להיכנס ל-42nd Street ולראות את כל הזימה לנגד העיניי והתואבה ולדעת מאיפה אני ולאן אני חוזר. ועד מהרה אספתי את הפקלאות ושבתי ארצה, ידעתי שהפזמונאות מחכה לי, כי כבר התחלתי לכתוב את הפזמונים הראשונים שלי בשנת 68 כשעוד הייתי חייל. וכבר פרסמתי את ליידי מקבט, את עם קובי רכט, עוד כמה שירים ככה בהשפעה של דור הפרחים, כתבתי את רחל של הכינרת, הילדים של סיוון, וקודם לכן כמה וכמה פזמונים ראשונים, שהם בעיניי עוללות יצירה, שירים שאני שם אותם בבוידם, ובכל זאת פרסמתי אותם עכשיו בספר שלישי שהוצאתי, שנקרא לקט שכחה, פזמונים שכוחי אל של דודו ברק. הוא לא למחירה, הוא רק לכמה וכמה יודעי חן בתחום הזה. כן. שאני שמח להימנות עליהם. כן, ודאי וודאי. השיר אגב נקרא, השיר הראשון, ראשון שיר ילדים, שנקרא שמש חצופה, ששרו לא פחות ולא יותר צמד הפנינים הכחולות, שהם עודד זמיר, שהוא היום איזה פרופסור בכימיה או משהו כזה, ותמירה ירדני המפורסמת, שכנראה לא כל כך ססה לעמוד מאחורי הפזמונים האלה. אם הזכרת את לקט שכחה, פזמונים שכוחי אל של דודו ברק, שאמרת שהוצאת בהוצאה מצומצמת ורק באמת ליודעי חן. ובעיקר לספריות. חשוב לי שהשירים נכון, האלה נכון. ינונו לנצח. ויודעי דודו יזכו לראות אותם. עוד שני ספרים באמתחתך, והם נפלאים האחד יותר מן השני, דרך ארץ השקד, שהיה הקודם-קודם. נכון, ספר הפזמונים הראשון ב-86. נכון. ולפני 4 שנים הוצאת את האלבום הנהדר היום-היום. הספר הנפלא היום-היום. נכון. שמכיל 120 פזמונים עם תווים, עם סיפורים מאחורי השירים, עם מבוא גדול. שבו אני מהלל את עצמי, נו מה לעשות, מה אני אחכה שמישהו אחר יעשה את זה, הרי אם יבואו בעוד 500 שנה לחקור אולי את יצירתי, אז ידעו פשוט מה עשיתי, מה קיבלתי, לאן אני יודע, אין, דע לך דבר אחד קובי, אני אומר את זה בהומור, אין בעצם יוצר שהוא צנוע, גם זלדה הנפלאה הייתה צריכה את עזה צבי שתוציא אותה לאור, שיכירו את יצירתה, אז ברור שהייתה צנועה, ברור שאם ישימו אותי על יד מישהו אחר שיותר ככה ידע לפרסם את עצמו, להוליך את עצמו אל קדמת הבמה, וזה לגיטימי. כל אימת שאתה עושה את זה בדרכים ישרות, הגונות, וצועק את עצמך על הדעת, אז יופי. אז זה בסדר. כן, חשוב לי. אני אומר בריש גלי, אני אומן, וחשובה לי מאוד קרבת הקהל ואהבת הקהל, והכרת הפזמונים שלי, בוודאי. דודו, אם הייתי מבקש ממך עכשיו כדי לסכם פחות או יותר את תקופת הילדות והנעורים ותחילת העבודה, בשיר אחד מאותה תקופה שאתה חושב שהוא השיר שעשה את הבום בשבילך להביא אותך לתודעה, איזה שיר היית בוחר להשמיע? תראה, הלהיט, השיר, כמו שאמרתי לך, הילדים של סיוון, כן. אני מחשיב אותו כשיר ראשון. הבום, אני לא יודע אם הוא הבום, אבל הפזמון הראשון שהעלה אותי לתודעה, במצעד הפזמונים של כל ישראל, של גלי צהל, היה לצפון באהבה עם יגאל בשן. שנינו היינו עדיין חיילים. כן, אני חושב שזה היה השיר הראשון שהוציא אותי לאור. נורית הירש הלחינה, כמובן. כשהשמש חיוך אחר עולה חרמון שלח ביום רוח של סתיו יצרצר טלפון בפיקוד הצפון זה אנחנו מעבר לקו את אני
והחורף נזמין אז הרמון על הר ערפל וענן שם חצב וקרקום יפרחו בהמון חיוכים ישלחו בלבן אלף שיר לצפון מגולן עד הרמון הכינרת ועד לרמה נזמר והשיר יעפיל לעמון יהדהד עד מדבר השממה אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון הכינרת ועד לרמה נזמר והשיר יעפיל לעמון יהדהד עד מדבר השממה במסחלת של קרח לצליל פעמון שירנו עונה בשלווה נטפס על גיבוע כבור ועצמון ושירת חיילים מלווה מלווה את שירת הצפון הרחוק של ארץ נושבת בקור תחמם ותדליק את ליבנו לצחוק ותמיס מצב רוח אפור אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון עד כנרת ואח לרמה נזמר והשיר יעפיל לעמון יהדהד עד מדבר השממה אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון עד כנרת ואח לרמה נזמר והשיר יעפיל לעמון יהדהד עד מדבר השממה יום יבוא והשמש יציץ חייכנים ירדו השלגים מהרים ופלגים יזרמו ולדרכי צבעוני בשבילים הכחולים הקרים את אני והחורף הביתה חוזרים שלום לך ממלכת הכפור חיילי הצפון נתראה בהרים בשנה הבאה נחזור אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון עד כנרת ועד לרמה נזמר והשיר יביל לעמון יהדהד עד מדבר השממה אלף שיר לצפון מגולן עד חרמון עד כנרת ועד לרמה נזמר והשיר יביל לעמון יהדהד עד מדבר השממה דודו, מי הצפון באהבה ומשירים רבים שמגיעים אחר כך? אני חושב שבאמצע שנות ה-40 שלך מגיע איזשהו קו שבר. אני חושב קו שבר שכמי שהכיר אותך אז היה מאוד מאוד משמעותי עבורך. ואני מתכוון להליכה לחיפוש השורשים עד למסע שעשית לפולין. מה קרה, דודו? זה היה רק קודם לכן. זה אכן היה קודם לכן. אני חושב שכבר באמצע שנות ה-30 לחיי, בעצם, אתה יודע מה? לא. הייתי בן 28, כשנולד אופיר, בני בחורי, שעובד אצלכם פה ברדיו. ואז בעצם, כסטודנט לספרות עברית, התחלתי לכתוב שירה. פניתי אל השירה. שירת ספר. ואכן 10 שנים כתבתי שירי ספר, ואני חושב שבמהלך אותן שנים פרסמתי 9 ספרי שירה, שזה המון. ואחד מהם הוא פולין בן פאר לאפר, שגם תורגם לפולנית, יצא בפולין. וכן, הייתה איזו נהייה כל ימיי אל העבר הרחוק של הוריי, אל השורשים, ואני חושב שהייתי אחד הראשונים שבאמת חיפש ו... נהה אחרי התקופה הזאת. עוד קודם לתקליט אפר ואבק של יהודה פוליקר. כן, יעקב גלעד. ממש כך, פולין בן פאר לאפר. אחריי באה יהודית הנדל עם ספר הכפרים שלה, וזה היה טירוף. אני הייתי אחוז טירוף בתקופה ההיא, ופגשתי אז את יעל רבון, המנוחה שעבדה איתנו ברדיו, במחלקת הנוער, היא אמרה לי, דודו, אני נוסעת לפולין. זה היה בשנת 1984. אמרתי לה, מתי? אמרה תאריך. אמרתי, אני מתלווה אלייך. ואכן כך היה. אלו היו 12 ימים שבהם איבדתי צלם אנוש. אני חזרתי אחרי 12 ימים עם 12 קילו פחות.
פשוט שתיתי רק מים. ושבתי הביתה אחוז עמוק. קודם לכן כבר כתבתי שירים על התקופה שהיו פרי דמיוני, לאחר ששמעתי סיפורים מהוריי, ולכן הוספתי חטיבה ענקית של שירים שפותחת את הספר פולין בין פאר לאפר בעקבות המסע. כמובן המסע עבר ממחנה השמדה אחד למחנה האחר, ועיקרו של המסע היה חיפוש בתיהם של הוריי, כשגולת הכותרת ביתה של אמי, שהוא ארמון עד עצם היום הזה בעיר פשמישל, חוויות אדירות. והספר הזה אכן זכה לחיבוק גדול מאוד. הוא פורסם כאמור בפולנית, הוא זכה לקנטט הגדולה שהלחין יאיר קלינגר לסיגל ורדי ולרעננים. גלעד שפירא הוא שמנגן בפסנתר, מלווה, ויאיר פשוט לקח חטיבות שלמות מתוך הספר, הלחין אותם לכדי הופעה גדולה, גרנדיוזית, של קרוב ל-50 הופעות בארץ בעקבות הספר. בין ורשה לירושלם, אתה כינור ונבל, אתה אפר ואדמה ותלם בחריש. בין ורשה לירושלם, אתה כינה ואבל, אתה פסוק ודבר חוכמה, איכה וגם קדיש. בין ורשה לירושלם, אתה כדור של שלג, אתה שלהבת תנורים ונחל באוויר. בין ורשה לירושלם, אתה מפל ופלג, אתה הוא עמק בין הרים שבפריחה מרהיב. בין ורשה לירושלם, אתה תפילה בכנסת, אתה מצבת זיכרון ועבר ארובה. בין ורשה לירושלם, אתה חסיד בן חסד. בין ורשה לירושלים, מסע מוסיקלי אל העולם האבוד של יהודי פולין שלאחר השואה, דמיון ומציאות, עם המילים שלך, דודו ברק, הלחנים של יאיר קלינגר. כמה מפתיע בין ורשה לירושלים, והשיר שבא מיד אחריו, ינאי בן החמש לומד כינור שמינית. מה זה? באותה עת, בני האמצעי ינאי, שהוא היום פיזיותרפיסט במקצועו, למד כינור. כינור שמינית, כינור קטנטן שילדים קטנים, פעוטות, לומדים לנגן עליהם. הוא לא היה הכישרון הכי גדול בתחום. לימים הוא אמר לי, אבא, מה פתאום? דווקא את הכישרון לנגינה לקח הצעיר שבבניי, הרן. מכל מקום, כששבתי מפולין והסתכלתי על עיניו השחורות של ינאי כשהוא ניגן בכינור, הוא היה פתאום ילדון העיירה אבודה. פתאום ראיתי את הקשר הזה אל העיר של אמי, אל העיירה של אבי, אל ילד קטן שמהלך עם כינור, עם כיפה על ראשו, עם מצח גבוה כמו ילדי מאה שערים, הצחים והברים הנהדרים. והילד הזה נראה לי אותו ילד, ואז אמרתי, כן, כן, אני משם. וזה הילד שלי, לימד אותו מרק בלנק, המורה מרוסיה. והנה, השיר ינאי בן החמש לומד כינור שמינית אצל מרק בלנק, המורה מרוסיה. Yeah.
דודו ברק, אתה ביקשת ממני לקרוא את צומת דרכים מתוך ספרך פולין בין פאר לאפר, מסע למחוזות חפץ, שירי הספר מה שנקרא, אנחנו עוד נרחיב על כך, ואני ברצון נענה לעשות את הקריאה הזו של צומת דרכים. עלם הדרך העוברת בין ורשה, פראג, מוסקבה, אני נקודת החיבור שבין אדם מצקביץ' ליוליאן טובים, משיק בין יוליוס סלובצקי לאנה קמיינסקה, קו מפריד בין צ'סלב מילוש לזביגניב הרברט, אני מקף בין אברהם בן יצחק לבר פומרנץ, אני הרווח שבין מורדכי גיאורגו לנגר לדוד פוגל, המפנה שבין יעקב לרנר לחיים לנסקי ליוסף צבי רימון. טוב לי שיש לי מפתל ארצותיהם ויעריהם הרחוקים, שיש בי מעט מחגיהם, מנתיב ייסוריהם העמוקים. איתים חוסה אני אצל לבני מושלג, ופעמוניות לבנות עושות בי חג, ויש בי קוקיות וזמירים ופטריות גמדים, ויש בי באר וקילון ובתי עץ מחמדים, ויש בי אשוח וחג מולד רטוב, ועל דש בגדי הטלאי הצהוב. איתים נאור אני לכל תרנגוליהם הסמוקים, עולה בהריהם וגולש בעמקים, נכנס לכפריהם ובערים נמוג, מכה פעמוניהם ענבל אל זוג, וחובק בידי מזרח וים, ודוהר ברכבות המסע לאי שם. איתים תקרא בשמי האם הקדושה, ומלאך יעטוף לי הילה נחושה, ואלך על המים הלוך ותפוף, ואפגוש עמגושים בין הים לחוף, ובסוף המסע הארוך, העתיק, אהיה לשלהבת ואפר וריק. עלם הדרך העוברת בין ורשה, פראג, מוסקבה, אני נקודת החיבור בין החי לקבור, ובין הנוצרי ליהודי הנצחי, שנותר על שבילי התוגה והבכי. מי יכול לדבר אחרי קריאה כזאת? נעתקו המילים. אבל אני רוצה שנדבר עכשיו. הזכרת את פרס מפעל חיים מטעם נשיא אוניברסיטת בר אילן, שקיבלת השנה ביום הזמר העברי שמציינים בכל שנה. שבחים רבים הורפו עליך, וכמה מן השירים המפורסמים שלך בוצעו שם על הבימה בעת קבלת הפרס, ואושר גדול נסוך היה על פני האנשים ששמעו את השירים והצטרפו אל השירה. אבל אני חושב שזה המקום, דודו, שתתאר לנו או תסביר לנו את ההבדלים בין שירי הספר לשירי הזמר. במידה רבה הם משיקים זה לזה, אבל בכל זאת יש הבדל גדול. מבחינתי, כשאני ניגש לכתוב שירה, זה בא מתוך איזה פרץ לא מובן. זה צורך פנימי. אגב, שנים לא נגעתי בתחום הזה, בז'אנר הזה. בעת הזאת אני כותב שירה כבר למעלה מחמש שנים, מנסה להתקין ספר חדש אחרי 21 שנות שתיקה בתחום. הנגיעה היא פשוט איזה נגיעה לא מובנת, איזה צורך פנימי מצטבר שמושיב אותי אל הכיסא בשעה, בכל שעה משעות היום, וזורק אותי לאיזה מקום, רק אתאר לך, ישבתי בניו יורק אצל בני הרן, נכנסתי לבית קפה בחנות הספרים בורדרס, ויום יום עליתי לשתות כוס קפה, כי הקפה שם הוא נפלא בניו יורק הבלתי אפשרית. ישבתי וכתבתי בפרץ בלתי מוסבר את מחזור שירי ניו יורק שלי, שזו השלכה פנימית, השלכה כלפי חוץ, עולם ומלואו. אין לי הסבר מדוע זה קורה בעת כזאת או אחרת. הפזמונאות, מעבר להשראה הנדרשת, ובדרך כלל לא יכול לשבת לכתוב ללא השראה, אתה בכל זאת יושב ותופר בגדים, תלבושות. אם חשבתי שזאת קונפקציה פעם, אז אני חוזר בי, זאת אינה קונפקציה, זאת בפירוש, או עוד קוטור, או כתיבה, שכל בגד הוא חד פעמי, ובאמת, גם לאחרון הזמרים, אם יש דבר כזה, אם יש מונח כזה, אני אכתוב בשיא הרצינות האהבה, ההקרבה,
ותשומת הלב. ואני אכן מאוד מאוד אחראי לנושא הזה, והפזמונאות היא מלאכה קשה מאוד. בפזמונאות, דודו, אתה כותב שירים ומוסר אותם למלחין, או שאתה כותב גם לפעמים למנגינה שמביאים לך? בראשית הדרך כתבתי מתוך השראה חד משמעית. ברבות הזמן למדתי את ההתאמה המלודית למילים, וזה היה אתגר נהדר. דווקא ללכת בעקבות מנגינה אל מחוזות שלא הייתי בהם מעולם. כמו למשל, לדוגמה, השיר זודיאק. כשאנשים חושבים שלא מתארים שאני כתבתי את השיר הזה. שהתמודד בקדם אירוויזיון. בקדם אירוויזיון שמעתי את המנגינה של יוני רואה, שלקחה אותי ישירות למלחמת כוכבים, מלחמת עולם בין כוכבים, שאני לא רוצה להצטרף ולא ליפול כמו כוכב אי שם. וכן, זאת השראה. מעבר לזה, כן, אני כותב בעיקר מנגינות מילים, סליחה, שנמסרות למלחינים או לזמרים בהזמנה. אני חושב שאם הזכרת את זודיאק מפה, ואם כבר נגענו בעצבות של פולין בין פאר לאפר, שזרקה אותנו בכלל לכיוון אחר וחזרנו לניו יורק, אני חושב שכדאי שעכשיו נשמע את אחד הדברים הנפלאים שלך, דווקא בתחום הזמר הנקרא מזרחי. בוא נשמע, דודו, את כותל המזרח. קדימה, צא לדרך. כותל המזרח, הלחן של יוני רואה. ברור. אבי ואבידן ודקלון. דודו,
הייתי רוצה שניגע בעוד כמה מן השירים הידועים המפורסמים שלך, השמחים שישרו אווירת חג, אבל בהזדמנות הזו שבאת אל האולפן, אומר למאזינים שלנו שעברו עליך 10 שנים לא קלות, השנים האלה האחרונות. כן, קצת יותר מ10 שנים, אני כמובן איבדתי את הוריי בשנים האלה, אבל לאחרונה איבדתי את אחי קטריאל שהיה פשוט איבר מעברי גופי. היינו תאומים בשיח, באהבה, בצחוקים, בשיחות הפולניות שלנו, הבית אבא ואימא. רק היינו צריכים להסתכל אחד על השני כדי לדעת מה אנחנו חושבים. איש מקסים, איש רעים להתרועע, חסר לי מאוד. ומעבר לזה עברתי ניתוחים, עברתי ניתוח מעקפים לפני למעלה מ10 שנים. תודה לאל, בלי התקף, הלב שלם ובסדר. מעבר לזה עברתי לפני 2 בדיוק ניתוח בעמוד השדרה. אז אני קצת מקרטע, אבל אני לוקח את זה באהבה גדולה, בהומור. אני נראה קצת אחרת לטעמי. אנשים אומרים, לא, אתה תשמע, אתה נראה קצין וג'נטלמן, אבל זה בסדר. שטויה, צריך ליהנות ממה שיש. יש ילדים נהדרים, נכדים, שירה, פזמונים, פרסים, חוץ לארץ. הכל כבר ניתן לי. אני רק פשוט צריך להסתכל למעלה ולהגיד, תודה לך, בורא עולם, על כל אשר נתת לי. ושרק יהיה כך. אנחנו נקרא שיר מתוך הספר. הספר נקרא לבדד ישכון. הוא לא פישינג פור קומפלימנטס, והוא גם לא פישינג לרחמים. ממש לא. הוא שיר, הוא ספר קצת בוטה, מותר שתהיה גם קצת מרירות בגיל 64, לא נורא. אבל בוא נשמע את השיר לבדד ישכון. אני לא אקרא את זה בצורה שקובי ברקאי קורא, כי אני לא מסוגל. אתה עם לבדד ישכון, והוי כמה בגויים יתחשב. תמיד אמרתי לך, תתחשב רק בעצמך. מה יועילו לך חנופות והעמדת פנים? מה תועיל לך מחווה זו או אחרת? שהרי כל ששנאת, שנאת, וכל שכינאת, כינאת, וכל שאהבת, אהבת. ומה לך מיצרך, ומה לך מיוצרך? מישהו רואה אותך ממטר? מישהו משתין לכיוונך? אולי בקשת. צא חוצות העיר ושיר, Fame, I'm gonna live forever. והשמש תזרח, והשיטה תפרח, והשוחט ישחט, עולם כמנהגו נוהג. וזה שאהבך, יאהבך לעד. וזה שנתר לך, לאובדנך יחמה. וזה אשר קינה בך, וזה אשר קינה לך. וזה שלא סופר אותך, איש למעשיו, איש לדרכו יצעד. עזוב אותך מכל זה, כל תחלואיך משם יבואו, ממי שחייך, ממי שגיחך, ממי שלעג, ממי שדאג, מזה שצחק, מזה שדחק, ממן דהומן, חבל על הזמן, פרוביוטיק אחד, ניקוי בני המאיים, לתיקון הלב, לפיתור בודד, שמחה אחת גדולה, מחי מחי כפיים, יקפוץ כל העולם, מצידי שיתאבד. אוי דודו, כן. צריך כמה פגישות בבית קפה איתך, ואז יבינו יותר טוב את השיר הנפלא הזה שכתבת וקראת לנו כאן. אני חושב לראשונה חשפת לנו אותו בפני המאזינים. נכון, אכן כך. דודו, אני לא יודע מה לומר. הפגישה כמובן חולפת לי מהר מדי ממה שהתכוונתי. אבל באווירה הזאת של החגים, אני רוצה שתוביל אותנו, אתה בעצמך, אל השיר שאיתו נחתום את התוכנית, ואל אווירת הימים האלה. בכל זאת, אווירה, אתה יודע, של ימי הסליחות וחשבון נפש. ואנחנו כבר בסוכות. כן, ואנחנו כבר קרובים. אז הוא נשמע שיר שנקרא חגיגת אסיף, שכתבתי לתוכנית טלוויזיה על שיריי, שנקראה חגיגת אסיף, לפני 20 שנה, תוכנית שהנחה מנחם פרי שלנו, והשתתפו שושנה דמרי ויורם גאון, אילנית וירדנה ארזי, דץ ודצה ודקלון ואביבה אבידן, וחני לבנה ויעקב נווה וחבורות, באמת נפלא. השיר הזה דווקא הושר על ידי 2 לא ידועים, אורלי שושן פיינמן, רעייתו של אורי פיינמן הנודע, ואלון קליף. והשניים שרים את חגיגת אסיף, שיר מתוך 2 שהלחין למעני הנפלא, האחד והיחיד, ויסלחו לי כל האחרים, יאיר רוזנבלום,
שהלך לנו מבעוד מועד, כן. כן, עליו השלום, וזכיתי, זכיתי, הוא הלחין לי את גן הסתיו עם אילנית, ואת חגיגת אסיף, אורלי שושן ואלון קליף. אוסף אותך אל מעגל חיי, כחמנית את חגה מסביבי. רימון הנץ בחצרנו על תוגת ימי, ואת אימו סתיווי ואביבי. כאסופית אני שלך בזרועותיך איש, כפרי הסתיו ניתן. מונחת על ליבך בערך כך. קציר בציר חריף גדיש, בצורת וקטיף. הלב אוהב ובכל עת עוד פעימה יוסיף. חולפות בין השמשות בירח איתנים, ידעתי שתגיע מרחוק. אנחנו באהבתנו את רוגים קטנים, עוטפים במוח שמורים כמו תינוק. בחגיגת האסיף הזו אנחנו נפרדים עם חדוד וברק, מיטב ברכותינו לבריאות טובה ולהמשך יצירה פוריה ונהדרת. תודה. עד לאסיף הבא. תודה רבה קובי, היה לי לעונג. גם לנו. חג שמח. וגם לך, גלית רום, תודה, הטכנאית שלנו. שלום מאזינות ומאזינים. See you.